של המסילת ישרים, ללמוד דבר ידוע. נשתדל לשוב ולעיין בגמרא מאוד מפורסמת ומאוד ידועה שמופיעה בסוף מסכת מכות, על רבי עקיבא וחבריו. והעניין הוא לנסות לדקדק במספר הערות באלף על אותה גמרא דווקא בימים האלה, שהגמרא הזאת כל כך תקיפה לגביהם. במקור מספר אחד, סיום מסכת מכות. וכבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכין בדרך, ושמעו כל המונה של ארם. כמובן, הצנזורה עבדה, כי מה ארם עושה בדיוק בתקופת התנאים האלה, שהם בארץ ישראל תחת השלטון הרומאי, אז זה פשוט הדלת הפכה לרש. זאת אומרת, כל המונה של אדום. וכמובן זה מופיע גם בגרסאות אחרות, שהכוונה לרומא. אם כן, היו הולכים, מהלכים בדרך ושמעו כל המונה של אדום, מפלטיה ברחוק 120 מיל. כלומר, היו שומעים את הקול של אותה מלכות ממקום מאוד רחוק. אין הכוונה רק שהאוזן קלטה את הרעש הזה, אלא הרגישו את שליטת המלכות הזאת ממרחקים. התחילו בוכים ורבי עקיבא משחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? הבדלי גרסות מופיעים כאן בין הסוגריים. אמר להם, למה אתם בוכים? אמרו לו, עובדי כוכבים הללו שמשתחווים לעצבים, זה הכוונה אלילים, וזה לא במקרה שזה נקרא בלשון של התורה עצבים, מלשון עצבות. הם מאכזבים האלילים, הם גורמים לעצבות. אין עולם של שמחה בעולם האלילי. ומקטרים לאלילים, יושבים בטח ואשקט, וענו, בית אדום רגלי אלוקינו שרוף באש ולא נבכה. אמר להם, לכך אני משחק. ומה לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. אם כן, המעשה הראשון המסופר כאן בגמרא מתחיל קודם כל בצורה קצת מפתיעה. וכבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכים בדרך. מה זה כבר היה? כבר ביחס למה? פעם ראשונה אנחנו שומעים סיפור. מתחילים סיפור. וכבר היה, וזה דורש הסבר. הדבר השני, זה הגמרא בעצמה אומרת, צריכים לשים לב לזה, שהרי את המעשה השני שוב פעם אחת. אם אתה מספר לי מעשה שני, ברור שזה שוב פעם אחת. המילים האלה לא מיותרות בדברי רבותינו. שוב פעם אחת היו עולים לירושלים. כיוון שהגיעו להר הצופים, קרעו בגדיהם. כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל שהיה יוצא מבית קודשי הקודשים. התחילו הם בוכים, ורבי עקיבא משחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו, ועזר הקרב יומת, עכשיו נתקיים בו, על הר ציון ששמם, שועלים ילכו בו, ולא נבכה. אמר להם, לכך אני משחק. דכתיב, ועידה לי עדים נאמנים, את אוריה הכהן ואת זכריהו בן יברכיהו. וכי מה עניין אוריה אצל זכריה? והלא אוריה במקדש ראשון, וזכריה במקדש שני. אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. באוריה הכתיב,
לכן בגללכם ציון שדה תחרש וירושלים עיה וירושלים עיים תהיה והר הבית לבמות יער. בזכריה כתיב עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת. ובלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. סיום עין יעקב, השם ינחמנו. אמן. אז יש גם על הגמרא הזאת, על החלק השני, על המעשה השני, הרבה שאלות. הוא כבר היה שוב פעם אחת, ולכאורה, האם באו להגיד פעמיים אותו דבר? שבזמן שהחברים של רבי עקיבא בוכים, ובצדק, כי הם רואים את החורבן, והם רואים את שליטת מלכות אדום בעולם, ובמיוחד על ישראל, ובמיוחד בירושלים, ובמיוחד על הר הבית, בוכים, קוראים את בגדיהם. האם באו להגיד לנו פעמיים שרבי עקיבא יודע לשחק איפה שאחרים בוכים? השתכננו לכאורה כבר מן המעשה הראשון. למה צריך להגיד את זה פעמיים? לשכנע אותנו שזאת הייתה דרכו של רבי עקיבא? והדבר אולי הכי תמוע בגמרא הזאת, רבי עקיבא צריך לקבל הוכחות שדברי הנביאים יתקיימו? מה התשובה שהוא נותן? עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה? ייתכן שגדול התנאים רבי עקיבא מתיירא שמה נבואה לטובה של זכריה הנביא בזמן בית שני לא תתקיים? איך אפשר לעלות דבר כזה על הדעת? תראו לעצמכם שהיו אומרים, אפילו על אדם מאמין פשוט, לא סטנדרט רבי עקיבא, שאני מתיירא שהנבואות לא יתקיימו. מה היו אומרים? סליחה? אתה מתיירא שמה נבואה לא תתקיים? מה זאת אומרת? זה הלב בית של כל אדם מאמין. שאם ישנה נבואה, ודאי תתקיים. מה רבי עקיבא בא להגיד כאן לחבריו? ובכלל, איך הוא הצליח להתנחם ולכוח את שני הדברים ביחד? גם נבואת אוריה וגם נבואת זכריה, כשהגמרא בעצמה מקשה ואומרת שבכלל שני האנשים האלה לא היו באותו זמן, פילי פלאים. הגמרא הזאת, פילי פלאים. כולנו מכירים אותה ושמענו אותה, ומרוב ששמענו אותה לא תמיד אנחנו שמנו לב על הדברים, אולי לא שמנו לב, על הדברים המתמיהים שיש בה. ברור שהגמרא הזאת נכתבה לנו. ברור. כי אחרי רבי עקיבא חרב בית המקדש ונשאר חרב, וזה לקח עד היום. אנחנו נספור בתשעה באב הזה 1942 שנה לפי המניין, לפחות מסורת אחת שבידינו. הרבה זמן. איך אפשר לשחק? רבי עקיבא, אתה אולי קיבלת נחמה, שאלה אם אנחנו נקבל נחמה. ממה שאתה הבנת. מה עברנו מאז? אז רבי עקיבא, אתה משחק. השאלה אם אנחנו יכולים לשחק. מה, הגמרא הזאת באה ללמד אותנו שרבי עקיבא יכול היה לצחוק, אבל אחרים לא צחקו. ואם לנו זה יכול להביא נחמה? אבל לכאורה זה מה שבאמת נאמר בסוף.
יש פה ביטוי עוד פעם מאוד מיוחד בגמרא הזאת, ובלשון הזה אמרו לו. מה היה חסר אם היה כתוב עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו? ובדרך כלל אגב כשמצטטים את הגמרא לא מזכירים את הביטוי הזה של חבריו של רבי עקיבא על רבי עקיבא, ובלשון הזה אמרו לו. מה זה כוונה בלשון הזה? מה זה חשוב? איך אמרו לו? ובלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. למה פעמיים? בטוח שניחם אותם. רבותינו ידעו בדיוק כבר בתקופת התנאים, ודאי בתקופת התנאים, ודאי כשראו את מלכות אדום רומא שולטת בעולם, שזה ייקח לא רק הרבה זמן, אלא יהיה מאוד קשה. היה ברור להם מאוד שיהיו סיבות רבות לבכות. הבכי שלהם, זה שקוראים את בגדיהם, זה לא רק על המצב שלהם הם עצמם, אלא חכמים נקראים בשם צופים, רואים. הם ראו שמה שקורה כאן בבית שני עם השתלטות אותה מלכות הרשעה בעולם, הולכים לבכות ולא מעט שנים, והגלות תהיה לא רק ארוכה אלא תהיה מאוד קשה. אנחנו יכולים להיות בטוחים שאותם התנאים, הבכי שלהם הוא לא רק על מצבם האישי, התקופתי, על אותו דור בלבד. הם ראו את הנולד, הם ראו מה הולך להיות, והם ראו שזה לא יהיה פשוט, כל כך לא פשוט, שאיך אפשר בכלל לקבל נחמה כשאני רואה מראש 2,000 שנה קדימה מה הולך לעבור על העם הזה? איך אפשר להתנחם? ממה נשוב את הנחמה? ויותר מזה, הסוף בכלל לא היה נראה. אני רוצה להגיד שכשבני ישראל ידעו, יצאו לגלות הראשונה אחרי חורבן בית המקדש הראשון, שאגב אצל רבותינו הדבר הזה מופיע, שאנחנו עכשיו מתאבלים על חורבן בית המקדש השני, זה עיקר החומרה של האבלות עכשיו בימים האלה עד תשע באב וגם אחריו, זה על חורבן בית שני. כי כשהם יצאו לגלות אחרי חורבן בית ראשון, הם ידעו מתי יהיה הסוף, הם ידעו מתי זה ייגמר, הם קיבלו על זה ידיעה ברורה. והקושי יהיה לא רק לראות את החורבן, הקושי יהיה לראות את הסוף, הקושי יהיה להתעודד, להאמין שהדבר הזה ייגמר, שיום אחד נצא מן החורבן, שיום אחד יהיה כאן בניין. איך נתחזק? איך נתעודד? מאיפה נשאב את כוחות האמונה הגדולים שיהיו נדרשים ונצרכים להחזיק מעמד עד הסוף? על זה היו בוכים. ועל זה אומרת הגמרא, הוא כבר היה. תדע לך שככל שהזמן יעבור, זה ייראה דבר שלא נגמר, סוף שלא בא, תיקון שלא קורה,
בניין שלא מופיע, גלות שלא נגמרת. וישאלו יהודים מדי פעם בתשעה באב, לפני תשעה באב ואחרי תשעה באב, נו מה יהיה? כמה אפשר? לא בתקופות נפלאות כמו התקופות שאנחנו חיים עכשיו, בתקופות קצת יותר קשות. מאיפה נתעודד? מאיפה ניקח את הכוח? איך נתחזק? איך נאמין? תשובה, וכבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכין בדרך. מעניין מאוד. צריכים לספר לנו שהם היו הולכים בדרך. בדרך מאוד ארוכה. בדרך שעם ישראל הלך בה במשך 2,000 שנה. ומה נראה באותה דרך? נראה באותה דרך מה שכתוב כאן. אמרו לו, עובדי כוכבים הללו שמשתחווים לעצבים ומקטרים לאלילים יושבים בטח. אני קורא גם את הסוגריים, ושלווה, ואשקט, וענו, הדבקים בשם, השוללים את העבודה זרה, הנשארים נאמנים לאמת, וענו, בית אדום רגלי, אדום רגלי אלוקינו שרוף באש ולא נבכה. רשע וטוב לו, וצדיקים וכל כך רע להם. לא נבכה? שוב פעם אחת, היו עולים לירושלים, ועוד פעם עולה על הפרק הבירור. איך אפשר? רואים בהר הבית שואלים, שואל שהיה יוצא מבית קודשי הקודשים. איך אפשר לראות דבר כזה? איך ייתכן? שואלים מחבלים כרמים. איך נתעודד? מאיפה נקבל את הכוחות להחזיק מעמד? כן, אנחנו מכירים את הסיפור הזה. כל מי ששואל ואומר, נו, מה? תגיד לי, זה נסבל לראות דבר כזה? מצב כזה? תשובה? נו, אתה חושב, אתה שואל שאלה מאוד ישנה. השאלה שלך היא, היא שאלה עתיקת יומין. כבר היה רבן גמליאל ושוב פעם. אתה חושב שלא ביררו את הסוגיה הזאת? מזמן ביררו אותה. סמוך לחורבן ביררו אותה. כבר ראו שיהיה מאוד קשה ושהדרך תהיה מאוד ארוכה. לכן מכאן, מן הסיפור, ממה שתדגדג בו, תמצא תשובה. כן. סליחה? כן, אני אגיד לך למה. בגלל שמה שהכי קשה זה כשאתה שואל שאלות שאין עליהן תשובות. מה זה צידוק הדין? אדם בא ושואל, תגיד לי למה? זה נראה לך צודק? ואתה צריך לשתוק. אבל הסוגיה שהם ביררו, הנחמה היא בעומק התשובה שרבי עקיבא נותן. צריך להתבונן בתשובה, בבירור שעושים כאן התנאים. התנאים האלה לא עושים את הבירור בגלל שהם רוצים לחזור הביתה ולשבת בשקט. התנאים עושים את הבירור הזה כמו שעשו את הבירור בכל הסוגיות האמוניות וההלכתיות והרוחניות, כדי שאנחנו נהיה עם התשובות. התשובות האמוניות. לא, אין לנו מקום אחר ממנו אפשר לקבל תשובות. אין לנו מאיפה לקבל תשובות. השכל שלנו לא ייתן תשובה. אנחנו רואים כאן,
בצורה שזה במוצג, אנחנו מבינים שהשכל של האדם לא יכול לתת תשובה. מה, אנחנו לא נבכה? רבי עקיבא, אנחנו רואים את האינקוויזיציה ואת הפוגרומים ואת השואה, ואנחנו לא נבכה? ואנחנו לא רואים מתי שזה ייגמר, אנחנו לא נבכה? אין לנו מקום אחר, אלא מכאן לקבל את התשובה. לכן, הפתיחה הכל כך מוזרה הזאת, הוא כבר היה, מה זה כבר היה? אתה בא לשאול שאלה, אתה בא להקשות קושיות, תדע לך שזה כבר היה, הבירור כבר נעשה. טוב, אבל אני לא רואה. טוב, בשביל זה צריך להתחיל להעמיק, בשביל זה צריך ללמוד, צריך להתבונן בכל מילה, מה הם אמרו ומה הוא אומר להם. ועד שאנחנו לא שומעים את המילים, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו, זה אומר שגם אצלם זה לא יתברר. עקיבא ניחמתנו זה לא. טוב, כל הכבוד, דיברת מאוד יפה, אנחנו יוצאים מאוד רגועים מזה. לא, עקיבא ניחמתנו זה בדיוק מה שזה בא להגיד. יש כאן תשובה לדורות. אם לא הייתה כאן תשובה לדורות, הם לא היו אומרים, עקיבא ניחמתנו. זה לא היה כתוב כסיום למסכת מכות, עקיבא ניחמתנו. כדי להבין את הבירורים שרבי עקיבא עושה כאן, אז הבאתי קצת מקורות. המקור הראשון, הנוסף, זה אצלכם מקור מספר 2, זה סיפור שמובא בנביא ירמיה, בפרק כ"ו, מופיע אצלכם. כתוב ככה, נקרא בזריזות את הפסוקים האלה מן התנ"ך, אבל זה ממש פסוקים שמתאימים לעכשיו. זה ממש פרקים בנביא ירמיה שחייבים לקרוא עכשיו, ממש, עכשיו. בראשית, ממלכות יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היה הדבר הזה מאת אדוני לאמור. כה אמר אדוני, עמוד בחצר בית אדוני ודיברת על כל ערי יהודה הבאים להשתחוות בית אדוני, את כל הדברים אשר ציוויתיך לדבר עליהם, אל תגרע דבר. השם פונה אל הנביא, ואומר, אתה רואה, אנשים באים אחרי לבית המקדש, כן, נכון? באים מתאספים פה. אתה ירמיה, תעמוד שם, ואתה תגיד מה שאני אומר לך לומר להם, ואל תוריד אפילו פרט אחד ממה שאני אומר לך להגיד להם. אולי ישמעו וישובו איש מדרכו הרעה, וניחמתי אל הרעה אשר אנוכי חושב לעשות להם מפני רועם עליהם. אולי אתה תצליח לעורר אותם, אולי יחזרו בתשובה, ואז אני אוכל לבטל את הגזרה. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני, אם לא תשמעו אליי ללכת בתורתי אשר נתתי לפניכם, לשמוע על דברי עבדי הנביאים, אשר אנוכי שולח עליכם, ואשכם ושלוח ולא שמתם, ונתתי את הבית הזה כשילו, ואת העיר הזאת אתן לקללה לכל גויי הארץ. אם אתם לא תקשיבו, אם אתם לא תשמעו, יקרה לבית הזה, הכוונה לבית המקדש, מה שקרה למשכן שילה. מה קרה במשכן שילה? חרב. הפלישתים ניצחו את ישראל במלחמה, זה היה בזמן עלי, והחריבו את משכן שילה, שהיה קרוב מאוד להיות כמו המקדש. קרוב מאוד. אז אם אתם תמשיכו ככה, תגיד להם, שהולך להיות עם המקדש כמו שהיה עם משכן שילה. טוב, אז בואו נראה מה העם אומר. וישמעו הכהנים והנביאים וכל העם את ירמיהו מדבר את הדברים האלה בבית אדוני. ויהי ככלות ירמיהו לדבר את כל אשר ציווה אדוני לדבר אל כל העם. ויתפסו אותו הכהנים והנביאים וכל העם לאמור. מות תמות. מה? מה אתה אומר? מה אתה מספר? מה זה הפסימיות הזאת? אתה תמות. הרי כשמישהו אומר לך דבר שלא מוצא חן בעיניך,
יש פתרון. אם אתה תחסל את מי שאומר, אולי הדברים שהוא אומר לא יתקיימו. ככה חשבו. מות תמות. בוא נהרוג את הנביא, ככה לא תהיה נבואה. אם הורגים נביא, אין נבואה. אפשר לחשוב ככה. מדוע ניבאת בשם אדוני לאמור? כשילו יהיה הבית הזה, והעיר הזאת תחרב מעין יושב. ויקהל כל העם אל ירמיהו בבית אדוני. וישמעו שרי יהודה את הדברים האלה, ויעלו מבית המלך בית אדוני, וישבו בפתח שער אדוני החדש. ויאמרו הכהנים והנביאים אל השרים ואל כל העם לאמור, משפט מוות לאיש הזה, כי ניבא אל העיר הזאת כאשר שמעתם באוזניכם. זאת אומרת, לא, אנחנו לא יכולים להמשיך עם הבן אדם הזה. אומר לדברים לא נעימים לאוזן, מוכיח אותנו, מבשר לנו לא טובות. מי צריך אותו? מי אנחנו צריכים? נביא כזה שיגיד לנו דברים גרועים כאלה? רוצים לשמוע דברים טובים, רק דברים טובים. אבל אז התעורר ויכוח, מחלוקת. זה מה שחלק רצה, להרוג את הנביא. פסוק ט"ז, אני מדלג. ויאמרו השרים וכל העם אל הכהנים ואל הנביאים, אין לאיש הזה משפט מוות. כי בשם אדוני אלוהינו דיבר אלינו. חלק אחר אומר, מה פתאום? מה להרוג אותו? מה להרוג אותו זה יעזור? הוא מדבר בשם השם. מה אתם חושבים? שאתם תשתיקו אותו? מה שהשם אומר נשאר. לא יעזור שנהרוג אותו. אם הוא אומר שירושלים בסכנה, אז ירושלים בסכנה. זה שתלרגו אותו, זה לא יעזור. זה לא יפתור את הבעיה. ויקומו אנשים מזקני הארץ ויאמרו אל כל קהל עם לאמור. ואז ויכוח בתוך העם, זה אומר ככה, זה אומר צריך להרוג, זה אומר לא צריך להרוג. פתאום קמים זקנים, והזקנים אומרים, רק רגע, אתם יודעים מה? בואו נספר לכם משהו. מה יש לזקנים להגיד? מיכה המורשתי היה ניבא בימי חזקיהו מלך יהודה. ויאמר אל כל העם, אל כל עם יהודה לאמור, כה אמר אדוני צבאות, ציון שדה תחרש, וירושלים איים תהיה, והר הבית לבמות יער. כלומר, בואו נספר לכם סיפור. אתם הצעירים שכחתם, או אתם לא יודעים. מה שעכשיו עושה ירמיה, זה כבר קרה. כן, מתי? בזמן המלך חזקיה, מלך יהודה לפני כמה שנים טובות, קם נביא, ושמו היה מיכה, והזהיר, שאם לא יתקנו את דרכם, ירושלים תחרב. ירושלים תיפול, בית המקדש יחרב. ומה אתם חושבים שעשו למיכה? האמת, המיתו חזקיהו מלך יהודה וכל יהודה? מה, הם חשבו ככה לפתור את הבעיה? שאם בא הנביא ואומר דברים לא נעימים, אז הפתרון זה לחסל את הנביא? מה אתם חושבים? בואו נספר, אנחנו הזקנים נספר לכם. האמת, המיתו חזקיהו מלך יהודה וכל יהודה? הלא ירא את אדוני, ויחל את פני אדוני, וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר עליהם. ואנחנו עושים רעה גדולה על נפשותינו. אמרו להם, לא, זה לא הדרך. על ידי שהורגים נביא, לא פותרים את הבעיה. תראו, זה כבר קרה. וכשמיכה ניבא את מה שמיכה ניבא, אז דווקא התעוררו בתשובה. ואומנם הייתה גזרה שכבר בזמן חזקיה ירושלים תיפול, אבל בזכות שהתעוררו וחזרו בתשובה, אז הגזרה נדחתה. אל תזלזלו במה שאומר ירמיהו.
זה לא הדרך. הנה, זה יכול להועיל. זה הועיל, זה כבר קרה. עם מיכה, בזמן חזקיה. תקשיבו למה שאומר הנביא. הוא דובר אמת. אפשר להציל. הבעיה היא שבצד השני אמרו, רק רגע, גם לנו יש סיפור. פסוק אף. זה חלק שני של העם. זה קבוצה אחרת בתוך העם. וגם איש היה מתנבא בשם אדוני, אוריהו בן שמעיהו, זה אוריה, הכהן המוזכר כאן בדברי רבי עקיבא, מקריית היערים. וינבא על העיר הזאת ועל הארץ הזאת, ככל דברי ירמיהו. הוא אומר, מה אתם נבהלים מירמיהו? מה מספרים לכם סיפורים עכשיו עם מיכה בזמן חזקיהו? זה לא הפעם הראשונה שמישהו אומר לנו שירושלים תחרב. זה כבר קרה לנו עם אחד שקוראים לו אוריה. ואז מה? וישמע מלך יהויקים וכל גיבוריו וכל השרים את דבריו, ויבקש המלך אמיתו. וישמע אוריהו וירא ויברח ויבוא מצרים. וישלח המלך יהויקים אנשים מצרים את אל נתן בן אחבור ואנשים איתו אל מצרים, ויוציאו את אוריהו ממצרים, ויביאו אל המלך יהויקים, ויקהו בחרב, וישלח את נבלתו אל קברי בני העם. כלומר, אתם מתרגשים מירמיהו? כבר עברנו את הסרט הזה. כן? כן? היה אחד פה, קוראים לו אוריה, אוריהו, זה אותו איש, והוא רצה להפחיד אותנו עם סיפורים כאלה. צ'יק צ'אק, גמרנו איתו את החשבון. סגרנו איתו עניין, ניסה לברוח למצרים, משם הלכנו להביא אותו, הרגנו אותו וזרקנו אותו. וזהו. מסקנה? אותו דבר עם ירמיה. זה אומר ככה, וזה אומר ככה. האם להקשיב לדברי ירמיה? אבל דבר אחד הרווחנו מן הסיפור הזה. שאותו אוריה בן שמעיה, אוריהו בן שמעיהו, היה מנבא לפני ירמיהו על החורבן, החורבן של בית המקדש. אמר רבי עקיבא, אני חוזר לגמרא שלנו, אמר, לכך אני משחק, דכתיב, ואעידה לי עדים נאמנים. את אוריהו, את אוריה הכהן, זה אותו אוריה שאנחנו קראנו עליו עכשיו בנביא ירמיה. ואת זכריהו בן יברכיהו, הנביא ישעיה הזכיר שני אנשים שהוא לוקח אותם כעדים על מה שהוא מנבא, על מה שהולך להיות. אחד אוריה, אוריהו אצלנו בנביא ירמיה, ואחד בשם זכריה. יש אומרים שיברכיהו היה אביו, נכד, הוא היה נכד שלו, לא משנה, זה אותו זכריה שמוזכר בשלושת הנביאים שהיו בתקופת בית שני. אומר רבי עקיבא, וכי מה עניין אוריה אצל זכריה? אני הלכתי ללמוד את הנבואה הזאת בנביא ישעיה, ואני לא הבנתי איך הוא לוקח שני עדים על תקופות שונות. והלא אוריה במקדש ראשון, הרי הוא ניבא מה שהנביא ירמיה ינבא אחריו. איך יכול להיות? וזכריה במקדש שני. אוריה מנבא חורבן, הכוונה לחורבן מקדש ראשון. זכריה בתחילת בית שני, שנה שנייה לדריווש, מנבא נחמה על בניין בית שני. מה הקשר? איך הנביא ישעיה משחיל לנו ככה לתוך הנבואה שלו? לקחתי שני עדים, מה? אוריה על חורבן בית ראשון. וזכריה
על בניין בית שני, מה הקשר? אלא, אומר רבי עקיבא, ככה אני מבין את הנבואה הזאת. תלה כתוב נבואתו של זכריה, נחמה, בנבואתו של אוריה, חורבן. באוריה כתיב, לכן בגללכם ציון שדה תחרש וירושלים עיים תהיה והר הבית לבמות יער, זה בדיוק מופיע אצלנו בנביא ירמיה כנבואתו של מיכה בפסוק י"ח, ואוריה חזר לנבואה הזאת. ואחר כך הנביא ירמיה יגיד עוד פעם אותו דבר. בזכריה נביא של נחמה כתוב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. בוא נעשה חשבון, אומר רבי עקיבא. עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, חורבן. הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה, נחמה. מה זאת אומרת? עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה. אבל רבי עקיבא, אתה נמצא אחרי חורבן בית שני, ואתה אומר עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה על חורבן בית ראשון? על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, מה זאת אומרת? נבואתו של אוריה התקיימה מזמן. זה חורבן בית ראשון. תשעה באב היה. כבר פעם אחת, ועכשיו אתה כבר פעמיים. הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה. נבואתו של זכריה התקיימה. היה בית שני. אתה עכשיו עם חברך רואה את החורבן בית שני. מה אתה מדבר, רבי עקיבא? עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת. אבל אתה ראית שהתקיימו שתי הנבואות. ומה זה מנחם אותך? אתה כבר עברת גם את החורבן של אוריה, גם את הנחמה של זכריה, וגם את החורבן של בית שני, ואתה רואה עכשיו שואלים ילכו בו. מה זה קשור? והאוזניים של חבריו של רבי עקיבא שומעות את דברי רבי עקיבא, והם אומרים, איי, איך הבנת מה שאנחנו לא הבנו? איך ראית מה שאנחנו לא ראינו? איך ניחמתנו? ניחמתנו. מה רבי עקיבא ראה שהם לא ראו? מופיע אצלכם במקור מספר 3. במקור מספר 3 מופיע למטה בקטן כתב רש"י. פירושו של הריף, זה לא הריף על הגמרא, זה הריף על עין יעקב. אומר דבר מדהים. אומר הריף ככה, אני קורא מלמעלה, צד ימין, שורות בודדות. וזו כוונת רבי עקיבא. עד שלא נתקיימה נבואת אוריה בחורבן שני. הייתי אומר שלא תתקיים נבואת זכריה, כלומר בבניין בית שלישי, לאחר החורבן השני. כי נבואת זכריה תהיה מתקיימת בבניין בית שני, כמו שנבואת אוריה הייתה גם כן בחורבן הראשון. ועכשיו שראיתי נבואת אוריה בבית שני, לאחר החורבן עדיין יש תקווה בנבואת זכריה שתתקיים גם כן בזה החורבן, כי שני עדים
עדותן תלויה זה לזה. אומר לנו הריף דבר מדהים. רבי עקיבא אומר, תראו, אני קורא את הנביא ישעיה, ואני רואה שהוא מדבר על נבואתו של אוריה על החורבן, נבואתו של זכריה על הנחמה, ואני אומר, טוב, הנביא ישעיה, מה זה עוזר לנו? איך אתה עוזר לנו, נביא ישעיה? מה זאת אומרת איך אתה עוזר? אתה לא עוזר לנו. למה? כי אתה מדבר על דברים שהיו. מה זה עוזר לי מה שהיה? אני צריך נביאים בשביל מה שהיה, או אני צריך נביאים בשביל מה שיהיה? כשאנחנו פותחים תנ"ך, ואנחנו קוראים נבואות, אנחנו צריכים את הנבואות בשביל מה שהיה? מה שהיה, היה. יש ביטוי כזה אצל רבותינו. מה דאבה, אבה, מה שהיה, היה. זה נגמר. מה אתה עושה עם זה? אין לך מה לעשות עם זה. אתה רוצה שאני אעשה עם זה. הנביא ישעיה אמר נבואות יפות. טוב, בסדר, היה אמר, אז אמר. מה זה קשור אליי? תנ"ך זה ספר הנצח. מה אני עושה עם זה? הנבואות של אוריה על החורבן והנבואה של זכריה על הנחמה, על הבניין שיהיה היו. מה זה עוזר לי? מה אני עושה עם זה בנביא ישעיה? מה זה עוזר לי? אומר רבי עקיבא, ויום אחד הבנתי. מה אני הבנתי? הבנתי שהם לא דיברו רק על אז. הבנתי שכשהנביא אוריה אמר את מה שהיה, ולא רק אמר את מה שהיה, שילם בחייו. הלכו להביא אותו ממצרים כדי להרוג אותו, כי הוא ניבא את מה שמיכה כבר ניבא, ומה שהנביא ירמיה הולך להגיד. למה אני צריך כל כך הרבה נביאים שיגידו אותו דבר? עוד נביא ועוד נביא יגיד שהולך להיות חורבן? כמה פעמים וכי דברי נביא אחד לא יתקיימו? אני צריך כמה נביאים שיגידו אותו דבר? אומר רבי עקיבא, תפסתי. שמה? שאוריה הכהן לא מדבר רק על החורבן הראשון. הוא בבית ראשון. והוא מנבא שיהיה עוד חורבן. הוא בבית ראשון, והוא מנבא שיהיה עוד חורבן. אבל הוא כאילו מדבר על הבית ראשון. נו, זה עוד מה שחסר ליהודים, שעוד לפני שהיה החורבן הראשון, כבר אומרים להם שהולך להיות חורבן שני. לכן אף אחד לא רואה. אבל רבי עקיבא רואה. הוא עשה את החשבון. ירמיה יבוא לנבא על החורבן הראשון, ואוריה מנבא גם על הראשון וגם על השני. מה הרווחתי מזה? הרווחתי מזה שכשהנביא ישעיה אמר, לקחתי לי שני עדים נאמנים על פי שני עדים יקום דבר, כלל בהלכה, אם אתה פוסל מקצת העדות, אתה פוסל את כל העדות כולה. שני העדים, עדות אחת. לכן אני חייב לראות מה קורה עם החלק השני של העדות. והחלק השני של העדות זו העדות של הנביא זכריה. מה אמרת? אמרת שהנביא זכריה מנבא על הנחמה בבניין בית שני. הבית השני ייבנה, אל תדאגו, הוא אומר לעולים שחזרו בשיבת ציון אחרי חורבן בית ראשון, אל תדאגו, הבית הזה ייבנה. ככה הוא אומר להם.
אבל אם אוריה מדבר לא רק על החורבן הראשון, אלא גם על החורבן השני, וישעיה אומר, וכשאתה שומע נבואת החורבן של אחד, תסתכל על נבואת הנחמה של העד השני, אז אם אוריה מנבא על החורבן השני, זכריה מנבא לא רק על הנחמה של הבניין השני, כי כבר אוריה מנבא על חורבנו. אז על מה הוא מדבר? על הבניין השלישי. אומר רבי עקיבא, עכשיו שראיתי את חורבן בניין בית המקדש השני, והבנתי שנתקיימה נבואתו של אוריה הכהן, לא רק בחורבן האחד, אלא גם בחורבן השני, אני מבין את סוד נבואתו של זכריה, של מה שהוא אמר, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. חשבתי, עברנו את זה, נגמר, זה היה בזמן בית שני, אבל עכשיו לא רואים את הסוף. מתי זה ייגמר עם המלכות הזאת? אומר לי הנביא זכריה, אני לא מדבר איתך על הבית שני, מדבר איתך על הבית שלישי. אל תדאג, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. אני רואה את הבניין השלישי, אני רואה אותו. רבי עקיבא גילה לחביריו שמה שעד היום כולם תפסו כעוסק במה שהיה, בנבואות האלה הסתתרו מה שיהיה. מה גורם לאדם לראות בנבואות האלה את העתיד היותר רחוק? אומר מרן הרב קוק במקור מספר 4 בספרו אורות הקודש, קדושי עולם שחלקם בחיים, ביטוי מיוחד, חלקם בחיים, הם שייכים לחיים, לחיים הנצחיים. קדושי עולם שחלקם בחיים כרבי עקיבא וחבריו, וחבריו, כרבי עקיבא הצליח לפקוח עיניים לכל מי שנתלווה אליו והיה מוכן ללכת בדרכו. אותן הנשמות הקדושות שעלו במחשבה הקדומה, הם יכולים הם לשחק כשרואים שועלים יוצאים מבית קודשי הקודשים, וכששומעים כל המונה של רומי, והם מנחמי האמת, המנחמים בעומק, בדרך ארוכה וקצרה. המחאה הפנימית היא רק על תנחומים השטחיים, הם לא מועילים. התנחומים השטחיים שמבטיחים דברים רק לזמן קצר, לעכשיו, הם לא מועילים. מביא הרב הוכחה מפסוק בנביא ישעיה כ"ב, אל תאיצו לנחמני. קיצור דרך לא יעזור. אבל דווקא ממקור העומק, ממקור החיים הארוכים, ממקור המחשבה העמקנית, יוצאים תנחומות אל. הנחמה האלוקית היא נחמה לדבר ארוך,
נחמה עם פרספקטיבה לאופק מאוד רחב. היא יכולה להיות נחמה שתיקח 2000 שנה של בניין שרבי עקיבא בונה לנו אז לעכשיו. אומר הנביא באיוב, המעט ממך תנחומות אל, ודבר לאט עמך. דבר איתי דברים שאני משתכנע שיקח לי זמן להקל. דבר איתי דברים שאני יודע שיש בהם אמת, גם אם ייקחו הרבה זמן. אל דבר איתי דברים שאני מרגיש שהם לא אמיתיים, גם אם לכאורה הם מבטיחים לי דברים לדווח קצר. אני מעדיף שתגיד לי דברים שאני צריך לקחת נשימה ארוכה, אבל אני מרגיש שיש בהם אמת, עומק. ובירושלים תנוחמו נחמה של אמת. אומר רבי עקיבא לחבריו, לא יכול להגיד לכם שזה ייקח מעט זמן. לא יכול להגיד לכם את זה. כי הנחמה היא על דבר שפעם הבא שיבנה הבניין, הוא לא יחרב שוב. לפעמים שאתה ממהר לבנות, היסודות לא מספיק חזקים ואיתנים, אתה בונה מהר, אבל זה גם נופל מהר. אומר רבי עקיבא, אני מבין מן הנביאים האלה שזה ייקח הרבה זמן, אבל כשזה יגיע, זה יהיה סופי. לא יהיה בניין שיש אחריו חורבן. אוריה, בבית ראשון, רואה לא רק חורבן אחד, הוא רואה שניים. אוי ובוי. עוד לא עברתי אחד, אני כבר רואה את השני. השני במהר אחרי הראשון. 52 שנה אחרי שגלו חזרו לארץ, 70 שנה אחרי שגלו נבנה הבית השני. כבר ראינו את החורבן. הבניין השלישי ייקח הרבה זמן, כי הוא יישאר להרבה זמן. קוראים לזה חיים ארוכים, קווים ארוכים. אמרו לו עקיבא, ניחמתנו, ניחמתנו. פעמיים נחמה, אומר הריף, שורות אחרונות בריף, 4 שורות מן הסוף, עוד ישבו זקנים, מה היא עוד אלא לומר, כשם שנתקיימה נחמה זו בבניין בית שני, עוד שני תתקיים, דהיינו בבניין קודשנו בית עולמים, אמן כן יהיה רצון. ובלשון הזה אמרו לו, ניחמתנו, ניחמתנו, וזה נרמז בכתוב, נחמו, נחמו. אחד על בניין בית שני, ואחד בבניין העתיד במהרה בימינו, גדול יהיה כבוד הבית האחרון. נחמה של שבת הבאה, שבת נחמו. נחמו, נחמו עמי. אנחם אתכם פעמיים. נחמה כפולה, כי זאת תהיה נחמה שאין אחריה שום בכי, אלא נחמה תרדוף נחמה. אמן כן יהיה רצון.